הריקוד לאה של איציק לזבניק, שר דורי בן זאב והלחן של שלום חנוך. אנחנו מתחילים ברגל חיצונית, שני צעדים לפנים, אחת ושתיים, ניטור על שתיים, ועל הרגל הפנימית מפנים את הרגל, עברת משקל, אחת, שתיים, מחלף מקום בצד התחילוף. חוזר אותו הדבר לצד שני, אחת, שתיים, על שתיים, על הפנימית, משקל, משקל, מחלף שתיים, שלוש. ממשיכים שני צעדים לפנים, צעדת חילוף הצידה בפנים אל פנים, סיכול מאחור, חילוף הצידה, סיכול מאחור, שני צעדים לפנים, עברת משקל, והחלף מקום מתחת ליד בשני צעדים, והכל מתחיל אותו הדבר לצד השני. בואי נעשה את זה ביחד, נעשה איתכם בבית, הלוך וחזור את החלק הראשון, מההתחלה הרגל חיצונית, החל ו... אחת, שתיים, על שתיים על הפנימית, משקל והחלף, חוזר, אחת, שתיים, והופ, ארבע, אחת, שתיים, שני צעדים לפנים. צעדת חילוף הצידה מאחור, חילוף, שני צעדים לפנים, עברת משקל, חלף מקום, חוזר לצד שני, אחת, שתיים, והופ, וחלף מקום, חוזר, אחת, שתיים, והופ, החלף מקום, שני צעדים לפנים, צעדת חילוף, פנים אל פנים, הופ, חילוף, שני צעדים לפנים, עברת משקל, חלף מקום, ותוספת כפיפה אחד על השני, אחת ושתיים, לסיום החלק הראשון, ואנחנו עוברים לחלק השני. בארבע צעדות חילוף, צעדות סמבה, אנחנו עושים, מתרחקים, מתקרבים ומסתובבים דרך פנים אל פנים. בואו יחד איתכם, החל ו... אחת, ושתיים, שלוש, ארבע, מחליפים מקום באותה עברת משקל וצעדת חילוף, רק נעשה אותה, אחת, שתיים, החלף מקום, אחת, שתיים, החלף מקום. נפרדים, הצידה מאחור, סיבוב ציר, הבן שמאלה, הבת ימינה, עם שהייה, ואחד אל השני כפיפה לפנים, ולאחור, תוספת עם הידיים לעשות את זה, שלוש, ארבע, שלושה צעדים אחד אל השני, הבן ימינה, בת שמאל, שתיים, שלוש, שהייה, משקל, שתיים, סיבוב, ארבע, וכל החלק חוזר שוב, יחד איתכם, החלק חוזר פעמיים, החל ו... אחת, ושתיים, להסתובב, שלוש, ושוב, סליחה, החלף מקום, אחת, החלף מקום, להיפרד, צידה מאחור, שלוש, ארבע, הופ, שלוש, ארבע, שלושה, צעדים, משקל, כל החלק חוזר, ואחת, ושתיים, שלוש, ארבע, משקל, הופ, שתיים, מחלף מקום, הופ, שתיים, מחלף הצידה מאחור, סיבוב, הופ, שתיים, שלוש, שלושה צעדים, משקל, שתיים, שלוש, ארבע. אנחנו ממשיכים בחלק השלישי, דריכה לפנים ברגל החיצונית, ענפת הפנימית, צעדת חילוף בפנים אל פנים, מחליפים ידיים, ונגד הכיוון ברגל הפנימית, סיבוב בהתקדמות נגד הכיוון, אבל הסיבוב הפוך, צעדת חילוף בפנימית. אותו הדבר חוזר צד שני, דרוך, ענף, חילוף 2-3, סיבוב נגד הכיוון, 1-2-3. בואו נעשה איתכם ביחד, החל ו... דרוך, ענף, 1-2-3, סיבוב, חילוף, צד שני, 3-4, סיבוב, חילוף. ממשיכים, דומה, מתחיל אותו הדבר, דרוך, ענף, צעדת חילוף פנים אל פנים, סיכול נגד הכיוון, עברת משקל, כפיפה לאחור, יד על המותן, סליחה, יד על הכתף, כן? בשני צעדים, סיבוב ביחד, שתיים, שלוש, ארבע, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. בואו נעשה רק את הסוף יחד איתכם, את הסוף, צעדת דרוך ענף, ודרוך ענף, צעדת חילוף, סיכול, משקל, משקל לאחור, ביחד, סובב התחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עם המנגינה בבקשה. יושב לי כל יום על אותו כיסא נוח, יש לי זמן, אני לא ממהר, יש לי רובי ואסתר ונועה, לאהבה מסרט אחר, לעזוב חגיגה לעיניים, בלי בושה ובלי חלק עליון, וכשלאה נכנסת למים, הכל תלוי בסיכת ביטחון. לאה, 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 תסתכלו עליה, כל אחד יודע, לאה, לאה, אני הייתי ראשון, אני גנוב עליה, לאה, לאה, תסתכלו עליה, כל מה שניסיתי לא פוגע, אני עליה גנוב,
גנוב עליה גנוב עליה גנוב גנוב עליה גנוב יושב לי כל יום על אותו כיסא נוח יש יפות, יש יפות עוד יותר יש את רותי ואסתר ונועה רק ללאה אני לא חסר פוסעת לאט מציקה את רגליה מזיזה רק את מה שחשוב או בחוף שמה הולך לפניה בלעדיה הים לא רטוב לאה, לאה, לאה מה שניסיתי לא פוגע אני עליה גנוב אני גנוב עליה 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 תסתכלו עליה כל מה שניסיתי לא פוגע